הפעלה מדיטטיבית לשנה החדשה. חלק שני, יצירת מציאות וכוונה מודעת. בטרם נתחיל בתהליך שלנו, מצאו לכם מקום שקט, שבו בנוחות והתכוננו ליצור מלבד ההקשבה גם מספר הנחיות אשר ילוו את התהליך שניצור. בשלב הראשון, כמו שתמיד אני מבקשת מכם, קחו מספר נשימות שבהן אתם שואפים אוויר ונושפים אוויר. קחו נשימה ונשיפה. ועוד נשימה עמוקה. והוציאו החוצה את כל האוויר מריאותיכם בתהליך שיש בו את ההצטללות של הנפש. ועם כל נשימה ונשיפה תחושו קלים, כמעט מרחפים, ומתבוננים על עצמכם מבחוץ. אתם שוכבים או ישובים, ובו זמנית מתבוננים על עצמכם, ומבקשים לכוונן את הגוף ואת הנפש לקראת המעבר בשער אל התחלה חדשה, אל שנה חדשה, ואל מרחבי האפשרויות המצויים בפתח בעבורכם. על מנת ליצור מציאות, נכוונן יחדיו את כוחות הנפש שלכם. כאשר בשלב הראשון אני אבקש מכם להניח ידיים על הטבור שלכם ולהרגיש את המחולל הפנימי המצוי שם, כאין מנוע פנימי, פועם, סובב, ומבקש להפיק מתוכו עוצמה. ומתוך המנוע הפנימי הזה, תחילה נכוונן את הרצון. מה תרצו להנחיח במעבר אל ההתחלה החדשה ואל השנה החדשה? כאשר אתם מתחברים למנוע הזה של הרצון, נקו את המיינד, הקשיבו לרצון ושחררו כל התייחסות הגיונית אליו. הרצון פועם ומתגבר. ואתם קשובים לרצון הזה ומאפשרים לו להוות כחץ שלוח אל תוך השער של ההתחלה החדשה המראה לכם את הדרך. כעת החלו לדמיין ולכוונן את המעוף והמחשבה וההשראה שלכם כלפי הרצון. נסו לדמיין בעיני רוחכם כיצד נראית ההתחלה החדשה. כיצד נראית ההגשמה של הרצון, ואפשרו לעצמכם לפוגג תקרות זכוכית ולהתרחב ולדמיין ולחלום ולאפשר. קחו נשימה עמוקה והרגישו כיצד אתם מתרחבים להכיל את החלומות והמשאלות והמעוף והדמיון. הניחו את שתי הידיים שלכם על האונות שלכם בצידי הראש. בימין יד אחת
ובשמאל יד שנייה, וראו כיצד טבעת של אור סובבת בין הידיים שלכם ומטעינה אתכם ברעיונות, בהשראה חיובית. במשאלות ובאפשרויות שנפתחות מתוך ערוצי המחשבה שלכם. קחו נשימה עמוקה והרגישו כיצד אתם מתרחבים עוד ועוד, והורידו כעת את הידיים שלכם אל מרכז החזה שלכם, אל מפתח הלב. הניחו את הידיים על מפתח הלב ואפשרו לעצמכם להרגיש את הרגש המלווה את הגשמת החלומות שלכם, את הגשמת הרצונות שלכם. אפשרו ללב שלכם להתרחב אל ההשראה, אל הדמיון, אל המעוף. ואפשרו לחיוך פנימי הרמוני להתפשט בתוככם ולמלא את הגוף שלכם בחמימות נעימה. קחו נשימה והחלו לפסוע אל עבר השער הפתוח, אל התחלה חדשה. כאשר הרצון שלכם מכוונן ומניפת האפשרויות פתוחה בפניכם בדמיון ומעוף והשראה, והלב תומך ומגבה בחיוך פנימי חמים. קחו נשימה עמוקה ונשיפה ועברו בשער אל השנה החדשה, אל ההתחלה החדשה. ותוך כדי התנועה אמצו אל לבכם את הידיעה כי צעד ועוד צעד הופכים לדרך, וכי אתם בוחרים לפסוע בדרך של הגשמה ויצירת מציאות מודעת. בהפעלה הבאה אנחה אתכם להעצים כוחות שתומכים אתכם בתוך הנפש שלכם. ובינתיים, אני לא אריה. תודה שהייתם איתי, ולהתראות.